לגדול בידיים טובות. הוא כבר מזמן אמר שגם הקיץ טוב שקר, אז הוא פשוט מאוד עבר לגור באיגלו נהדר. איזה טרלה כל היום רק טרלה. איזה שמש שאי אפשר להפסיק, אנחנו כאלה חברים, תמיד מצחיק באיגלו של טרלה. שלום, שלום לכולכם, היה נפלא איתכם. אוי, זה עצוב. זה כל כך עצוב. כל כך עצוב שמה? שמה? עצוב שקיץ התחיל. לא, קיץ לא התחיל. עצוב שהקיץ נגמר. לא, הקיץ לא נגמר. עצוב שהקיץ כבר התחיל ועוד לא נגמר. שהקיץ באמצע. אז מה עושים? מה עושים? כדי לא להיות עצובים? אני יודע! מסיבת אמצע הקיץ של אוי אוי וטרלה. מסיבה! כן. מסיבה זה עניין מצוין. מה צריך בשביל לעשות מסיבה? מה צריך? אני יודע. בלון זה נהדר. 1, 2, 3, 4 עוגיות דגים. 4 עוגיות דגים? כן. וואו. וכמובן, גיטרה. אנחנו נשב לנו כאן באיגלו, אני ואתה, נשיר קצת. נחלום על הסתיו שמתקרב, ונפטפט עד אור הבוקר, כמו שאומרים. אוי! אני הולך להזמין גם את ללי למסיבת אמצע הקיץ הקטנטנה שלנו. נשיקף. שלום לכולכם. היי! בלונים, סוכריות על מקל, קוקיות. תני לי לנחש. את חוגגת יום הולדת לחצאית שלך. יום הולדת לחצאית שלי? מה פתאום? אוי, אתה לא יודע שהיום זה בדיוק, אבל בדיוק אמצע הקיץ? אז גם את חוגגת את מסיבת האמצע הקיץ הקטנה של אוי אוי וטרלה? מה פתאום? אני חוגגת את מסיבת אמצע הקיץ הגדולה של אוי אוי, טרלה וללי. תקשיב, הזמנתי את שמוליק מהמכולת, את אמא שלי, את שוקו ושוקו וניל, וגם את שוקו בננה, האחות שלהם. יאו! איזו מסיבת אמצע הקיץ זאת תהיה. איפה טרלה? טרלה הלך לקרוא לך. לי? כן, למה? כדי להזמין אותך למסיבת אמצע הקיץ. מה? למסיבת אמצע הקיץ הגדולה של אוי אוי טרלה וללי? לא, למסיבה אחרת לגמרי. למסיבה שקטה כזאת, עם גיטרה ושירים. בכלל לא כמו המסיבה שלך. אבל רגע, היא תתקיים ממש פה? בוודאי. ממש בעוד כמה דקות? אז רגע, מתי נעשה את המסיבה שלי? חזרתי. היי, ללי, טוב שאת פה, אני רוצה להזמין אותך למסיבת אמצע הקיץ הקטנטנה של אוי אוי וטרלה. אבל זהו, שבדיוק אני עמדתי להזמין אותך למסיבת אמצע הקיץ הגדולה של אוי אוי, טרלה וללי, וגם שוקו וניל, שוקו בננה, האחות שלהם, שמוליק מהמכולת וגם אמא שלי, ויהיו גם פרסים והפתעות, ואולי אפילו הופעה. הופעה? כן, כבר תכננו הכל, נכון אוי אוי? כן. מה פתאום תכננתם הכל? אני ואוי אוי תכננו הכל. מסיבה קטנה כזאת, עם שירים שקטים. מסיבה רק של שלושתנו, כי אנחנו החברים הכי טובים. נכון, אוי אוי? ברור. אבל שירים שקטים זה משעמם, אני רוצה לרקוד.
לרקוד? כן, אבל אני לא רוצה לרקוד. אבל למה? כי אני מתבייש, וזהו. אז אתה תשב בצד עם מי שלא רוצה לרקוד, ומי שכן ירצה לרקוד, ירקוד. לא רוצה. טוב, אז אם אתה לא רוצה, אז אני הולכת הביתה. היא נעלבה. מה נעשה עכשיו? זה בדיוק מה שתכננו. מסיבה קטנטנה עם גיטרה עד אור הבוקר. שלום. קדימה, אוי לשיר. שלום. שלום לכולכם. היי, אוי, למה אתה לא שר? אני לא יכול. זה השיר של ללי. גם אני לא יכול. אז עכשיו אין לנו לא מסיבת אמצע הקיץ גדולה ולא מסיבת אמצע הקיץ קטנה. מה נעשה? מסיבה בינונית? מסיבה בינונית! טרלה! איך עושים מסיבה בינונית? איך עושים? בוא נחשוב. אפשר לתלות רק כמה בלונים, ולהכין עוגה. ולהזמין רק כמה חברים. כן. נגיד את שוקו שוקו ושוקו וניל. מישהו קרא לנו? היי, יופי שהגעתם. בדיוק אנחנו עושים מסיבה אמצע קיץ בינונית. של אוי טרלה וללי. אבל איפה ללי? אני לדעתכם בשביל את שוקו ושוקו וניל. עוגה! קדימה, מסיבה! לשיר! שלום לכולכם, היה נפלא איתכם, לכן שלום. שלום לכולכם, היה נפלא איתכם, לכן שלום. בילינו יחד, שעה של נחת, אבל ככה צריך לזוז. אתם הייתם 100%. אבל עכשיו צריך לזוז. שלום לכולכם, היה נפלא איתכם, לכן שלום. כולם, שלום לכולכם, היה נפלא איתכם, לכן שלום. לכן שלום. לכן שלום.